לכל מי שלא מכיר את הצוות הזה, אני רוצה להגיד לכם שאני פעם ראשונה נתקלת בצוות הזה, אין לי מושג מי הם ומה הם, קלטי הביאה אותם במקרה. ופשוט נדהמתי לגלות עד כמה הם מקסימים. נותנים את האירוע מכל הלב, הפקה פשוט שלא תשכח, עשו כל כך שמח, וכאילו הרגשתי שהם כבר חלק מהמשפחה, עד כדי כך שאמרתי להם להישאר איתי מחר, פשוט התאהבתי בהם. ומי שלא לוקח אותם פשוט מפסיד. אין עליכם, אוהבת אתכם. אני רוצה להגיד שזאת המסיבת רווקות הכי טובה שהייתי בה, וארגנתי לפחות, אני יכולה לספור בערך איזה 10 לפחות. אני רוצה להגיד לעדן שהוא היה פשוט תותח ברמות על, הפקה מדהימה שלא צפינו לה, היית מעולה. צוות אמיגוס, אני רוצה להגיד לכם שאתם מעולים, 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 באמת. הבטחת לי שיהיה אחלה אירוע, שתרים אחלה אירוע, ובאמת קיימת, אני רוצה להודות לך. הם אנשים מדהימים, חובה, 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 אני ממליצה בחום. באמת, אין לי מילים, עשית לנו אירוע יוצא מן הכלל. תודה רבה רבה. אחלה, חבל על הזמן, אין עוד מילים, אין עוד מילים היום. אשתי רוצה אולי להגיד עוד משהו. היה מצוין, די.ג'יי מצוין, רגע, גם די.ג'יי, גם קריוקי, גם הוואי, שרים, זמרים. שירים, תמונות וזה. פגז. מומלץ, באמת כן, לכו על זה, שווה, כל שקל שווה. שווה לגמרי. אני מארגנת המון מסיבות רווקות למלא חברות שלי, והפעם ארגנתי לחברה ממש טובה, אז אמרתי עכשיו הפעם אני חייבת להשקיע, והיה פשוט אי אפשר לתאר את זה, זה רק לבוא ולראות את זה היה מאלף. הקלה שבדרך כלל לא כל כך היא פדנטית ואוהבת דברים מיוחדים, היא נהנתה בצורה בלתי רגילה והיא כל שניה מודה לנו על זה, וזהו, פשוט גם המסיבה הבאה נראה לי ניקח אותך עדן, כי אתה פשוט גדול מהחיים, מהחיים. אהלן וואלה, אתה גדול אתה. משהו, מה אני אגיד לך? אתה עושה את הערב נפלא. אחלה מוזיקה, אחלה בן אדם. תודה ששרתם לנו, ממש נהנינו מהכל. ביי. עדן, אתה עושה קסמים נהדרים. מקסים, מדהים, כל הכבוד. היה מדהים, מדהים, מדהים. היה נהדר, היה כיף. היה משהו מיוחד. היה קטלני, אין דברים כאלו, נהניתי כל רגע. היה מצוין, הכל היה מצוין. היה כיף, היה שמח ורמה גבוהה. מאוד נהניתי, האורחים נהנו. יש עליך. צוות מעולה, תקליטן מדהים. היית אחלה, אחלה מתופף, אחלה זמה, ממליצה עליך בחום. וואי, חבל על הזמן, היה ממש... אין, אורס, ים צחוק, ים. וואי, מאוד, היה 10 על 1. היה אחלה, מאוד נהנינו, היה שמח, חבל על הזמן, ואני ממליצה עליכם בחום, בכל הלב. א' היה מדהים, ב' אם אני מזיעה, אז זה סימן שהיה פצצה כי לא הפסקתי לרקוד, ובדרך כלל אני לא מזיעה, למרות שאני גרוזינית. היה ממש ממש כיף, ממליצה בחום. אני רוצה להודות לצוות אמיגוס על ערב מדהים, אין לי מילים, הייתם 10, אתם ענקיים, גדולים, עשיתם לנו המון שמח, היה לנו ממש כיף שהייתם איתנו, תמשיכו לשמח המון משפחות והמון לבבות אחרים, אתם מקסימים. תודה רבה. יש לך ממליץ, אחלה אנשים. אמיגוס עשו אירוע על הפנים, מאוד נהנינו, היה יופי, מחכה. ככה מתחיל. בקיצור, אחלה אירוע, חבר'ה. מומלץ ביותר, אחלה חבר'ה. יופי, פשוט יופי, אין מילה אחרת. המילה המוגדרת לאמיגוס זה יופי. מזרח תיכון חדש. כרגיל, עם עדן היה סוף הדרך. אני לא נסעתי. שירים טובים, אנשים מדהימים. מה צריך יותר? עדן, רצינו להגיד לך תודה. זה לא היום הראשון שאתה מלווה אותנו. אתה איש נפלא לפני המקצועיות, לפני הנתינה, האובר שאתה נותן בכל אירוע ואירוע. אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מעריצים אותך. כיף להכיר בן אדם כמוך, כיף לחיות ולעבוד עם בן אדם נדיר שכמוך. אתה איש יקר לנו בלב ובנפש. ליד מקצועי לחלוטין. הייתה
חיה שזה חשוב, וכל במקומות הנכונים. תרגישו אתכם בדיוק כמו שצריך. תרגישו. היה בן זונה. מא' עד ת' נהנינו, היה ממש כיף, כולם פה. כמו שתמיד, בעיר רציני, נהנינו, תודה רבה לכם. אחלה צוות, אחלה די-ג'יי, אחלה אווירה, אחלה נכונות, פשוט שלם. היה מדהים. תודה רבה.